אני נמצא על כביש 1 והפעם אנחנו נוסעים ליפו. כשאנחנו חושבים על יפו, כרגיל אנחנו חושבים על תל אביב-יפו. אבל בתקופת התנ"ך, תל אביב לא הייתה. אז יאללה, נוסעים ליפו. יפו, עיר נמל מהעתיקות בארץ, מוזכרת בתנ"ך מספר פעמים. וכמו שאמרנו, צמודה ודרומית לתל אביב. זה כיכר השעון, שנבנה לכבוד השנה ה-25 להכתרתו של הסולטן הטורקי בתחילת 1900. לידו נמצא הקישלה, בית הכלא הטורקי והבריטי. לוחמי המחתרות נכלאו כאן, ואחרי הקמת המדינה גם אדולף אייכמן. עוד תקופה מרתקת בהיסטוריה של יפו. בואו נמשיך. הבית הזה, בית מספר 8 בסמטת שמעון הבורסקאי, כנראה היה הבית של שמעון הבורסקאי. על גג הבית הזה התפלל קיפה וראה את החזון של החיות הטמאות. וכנראה גם לבית הזה נשלחו השליחים של קורנליוס מקיסריה. אבל היום נתמקד בסיפור אחר שקרה פה. אנחנו נקרא ממעשה השליחים, פרק ט', ומפסוק 36, כתוב, ביפו הייתה תלמידה ושמה תביטה, כלומר צביה, והיא רבת מעשים טובים ומרבה בגמילות חסדים. בימים ההם חלתה ומתה, ולאחר שרחצוה, שמו אותה בחדר העלייה. כיוון שלוד קרובה ליפו, והתלמידים שמעו כי קיפה שם, שלחו אליו 2 אנשים להפציר בו שימהר לבוא אליהם. קיפה קם והלך איתם. כשהגיע, הכניסוהו אל העלייה, וכל האלמנות עמדו לידו בוכיות, והראו לו כותנות ובגדים שעשתה צביה בעודה עמהן. הוציא קיפה את כולם החוצה, קרא על ברכיו והתפלל. ובפנותו אל הגופה אמר, תביטה, קומי. היא פקחה את עיניה, וכשראתה את קיפה, ישבה. כשקיפה יוצא מירושלים והולך ללוד, הוא לא תכנן את הביקור ביפו ולא את הביקור בקיסריה, ועל בטוח לא את הניסים שאלוהים עשה דרכו בזמן שהיה במקומות האלה. אבל הוא היה נכון להיענות לכל מי שקרא לו עם לב מלא אהבה, אמונה וצייתנות. קיפה בדרך כלל גר בירושלים. הוא יוצא לבקר את המאמינים בלוד. שם הוא מוצא איש משותק ומרפא אותו. כשהוא נמצא בלוד, מגיעים אליו האנשים מיפו שקראנו עליהם עכשיו, והוא הולך איתם ומקים את תווית המאמתים. כשהוא נמצא ביפו, מגיעים אליו אנשים שקוראים לו לקיסריה. הוא הולך איתם, וגם שם אלוהים משתמש בו. שווה לנו לשאול את עצמנו עד כמה אנחנו מוכנים ושמחים לשרת אנשים אחרים. אולי אפילו אנשים שאנחנו לא מכירים, או אנשים שדורש מאמץ רב להגיע אליהם ולעזור להם. אז איך אפשר להגיע ליפו בלי להגיע לשוק הפשפשים, חומוס טוב, או להגיע לאבולעפיה? הרבה פעמים אנחנו שואלים איך אני יכול לשרת אחרים. ואני מאמין שלפעמים זה מאוד פשוט. לענות לאותם אנשים שפונים אלינו ומבקשים עזרה. אחרי שתביטה קמה לתחייה, כתוב לנו שהדבר נודע בכל יפו ורבים האמינו באלוהים. תדמיינו לכם עיר שלמה שרואה וחובה את גבורת אלוהים, וכל כך הרבה חוזרים בתשובה. כמה אנחנו באמת חרוצים, נאמנים, עם לב לשרת ומלאי אמונה, כך שאלה שסובבים אותנו ישמעו את דברנו, יראו את גבורת אלוהים סביבנו, ויחזרו גם הם בתשובה. אז בפעם הבאה שאתם באים לאזור תל אביב-יפו, תזכרו בסיפור שקרה לקיפה לפני כ2000 שנה, ממש פה. ועכשיו לחידת הפרק. איזה נביא הפליג מיפו? כתבו לנו בתגובות. להתראות בפעם הבאה.